שלום, שמי ניצנה בן נחסין, ואני מראיינת היום, ה-26/1/11, את יוסי תמיר טנג'י בעבר. אז יוסי, אם אתה יכול באמת להתחיל להגיד לנו את השם שלך, ולספר לנו איך המשפחה שלך הגיעה לעיר עתיקה. נולדתי כיוסף טנג'י, שם נוסף, תמיד נהגו לתת שם נוסף בשם ניסים. סבתי, עם אמא מצד אמו של אבי, הגיעה לארץ בסוף המאה, בתחילתה של המאה שעברה, בערך ב-1909, עם בנה הקטן שהוא אבי. היא הייתה התאלמנה במרוקו, ורצתה לחיות בארץ. היא באה עם אבי, אבי היה בגיל 8 או 9, והיא התגוררה בעיר העתיקה. אבי פגש את אמי, התחתן, אמי התחתנה בגיל 14, בערך הוא היה קצת יותר מבוגר ממנה, וזהו. מאיפה משפחת אמך הגיעה? וככה, אמי נולדה בישראל, בארץ, בירושלים. אביה, סבי, מיכאל מכלוף, נולד כנראה במרוקו, אבל הוא חי הרבה שנים במצרים, תקופה מסוימת גם בטורקיה, אבל בעיקר במצרים, ואחר כך עלה לארץ, וגר בירושלים בגבעת שאול. הייתי קשור גם לסבא וגם לסבתא. במידה רבה, הסבתא הזאת, כלומר מצד אבי את הסבתא, מצד אמי לא הכרתי, כי אמי התייתמה בגיל צעיר מאוד, ורק תמונה שלה אני זוכר. הדבר הנורא ביותר שמוכר לי, וזה כואב לי עד עכשיו כשאני מספר את זה, אמי, כמו כלה צעירה, לא רצתה את חמותה. והיא לחצה על אבי שהוא לא לבש את המכנסיים במשפחה. היא אילצה אותו פשוט לזרוק כמעט את סבתי. כל כך ריחמתי עליה שהייתי בין הבודדים שביקר אותה לעתים קרובות. ואני זוכר את הסיפורים שלה. אני לא כל כך הבנתי אותם כי היא דיברה מרוקאית, אבל היא סיפרה סיפורים, זה היה כל כך נחמד. והייתי בא לבקר אותה לעתים קרובות בחדר האומלל שלה שם. מעניין גם, כשהעיר העתיקה נכבשה, והיא עברה לעיר החדשה, גם אז אמי לא רצתה אותה. והעבירו אותה לבית אבות. איפה היא גרה, סבתך, אחרי שהיא עזבה את הבית שלכם? כן, היא גרה איתנו בהתחלה, ואחר כך היא עברה לחדר צנוע על יד החורבה, חורבת רבי החסיד, היה בית כנסת ספרדי, בית ספר על שם משאלי, זה הגבאי, והיא גרה שם בחדר קטן, לבדה, בודדה מאוד, וזהו, אבי היה מבקר גם כן. איך היא התפרנסה, סבתא? כן, אז זהו, עכשיו היא הייתה, אולי הגנים שלה, היא הייתה מבשלת מעולה, ועבדה בפנסיון בשם לונץ בירושלים, וברחוב לונץ יש פנסיון, הוא קיים עד היום דרך אגב. והיא שם היא עבדה והיה לה כסף. אפילו הייתה מגיעה כל יום שישי, זאת אחת, והייתה מביאה הרבה שאריות של אוכל. אל תשכחו, העיר העתיקה, רמה סוציו-אקונומית די נמוכה, והיא הביאה את המטעמים מפנסיון מפורסם וידוע. וזה היה תענוג לבוא ולאכול את המחלקת. כמובן, מי שקיבל את המנות העיקריות, זה הבן הבכור, אחי הגדול. אז זאת סבתא, התפרנסה בכבוד. אז מה היה באמת ההפרש גילאים בין אמא ואבא? הפרש גילים. אני חושב 4 או 5 שנים, כשהייתה בת 14, הוא היה בן 19-20, והסיעו אותם. הסיעו אותם, זה אומר שהתחתנו בשידוך? כן, ודאי. התחתנו בשידוך, זו הייתה השיטה בדרך כלל. היו צעירים כמובן שנפגשו בעיר העתיקה ללא שידוכים, אבל זה כבר היו יחסים אסורים במושגים של אז, כן? אז כמה ילדים הייתם במשפחה? זהו. אנחנו, אבי היה חזן, ואיש דתי, וכמובן צריך פרו ורבו מילאו את הארץ, מה שקוראים אסור לשפוך זרע לבטלה.
היינו 9, ואני יודע על 2 שנפטרו. 1 לפניי, ואחד שאני אחריי, ואני זוכר כילד, ראיתי אותו בגסיסתו, שוב, אחת החוויות הנוראיות. אני רוצה שתראו את התמונה, אני ילד קטן, מחזיק בהריסה, ואני רואה את אחי גוסס מטיפוס. לא, אין חשמל, זאת הששית הזאת שאנחנו מכירים אותה, וזאת תמונה מפחידה ממש. ואת הילד הזה אחר כך לקחו, והוא לא חזר הביתה, וידענו שהוא מת. הילד שנולד אחריו, דרך אגב, הוא חי עד היום, אמי קראה לו חיים, כאילו, אם כן, היינו בעצם 11 ילדים, 2 נפטרו, 2 ילדים, 3 אחיות ו6 אחים. ושניהם נפטרו מטיפוס? נפטרו, את זה שהיה לפניי, כשאני לא נולדתי עדיין, אני לא יודע עד היום, זה שאני ראיתי אותו בגסיסתו, הוא היה חולה טיפוס. עכשיו, כשזה קרה, כאילו היום אתה יודע שהוא היה חולה טיפוס, אבל כשהיית ילד, מה ההורים שלך הסבירו בקשר למצב של אחיך? ידעת שהוא... תראי, לא, הייתי ילד קטן, אין לי כאלה מושג. אני יודע רק דבר אחד, שהייתה איזו קרובת משפחה בחורה שהיה לה שם. הייתה אישה דעתנית מאוד, אסרטיבית, והיא עזרה למשפחה. כשהיה קורה משהו, היא בצורה ברורה, אני זוכר אותה. היא חתכה את הדברים. אגב, הייתה לה בת, שאני הייתי המלווה שלה, אני לא יודע אם אתם יודעים, בעיר העתיקה בחורה לא הולכת, אצל ערבים, בחורה לא הולכת בגפה. היא הייתה תמיד, אני הייתי הבוי שלה, אז היה בן הדוד שלה או משהו, וככה קנינו בשוק דברים, וליוויתי אותה כל הזמן. אגב, לימים היא התאהבה בבריטי, בעיר העתיקה, אחרי מלחמה, כשהבריטים עזבו, היא עזבה יחד איתו לאנגליה, עד היום. אני לא יודע אם עוד חיה או לא. איך קיבלה את זה המשפחה שהיא התאהבה בבריטי? זה היה דבר... וואו, מה זה? זה פשוט. קודם כל היא הייתה יפה, מקובלת, אינטליגנטית, ולכן קיבלו את זה ביתר סלחנות. אבל אל תשכחי, זה משפחה ספרדית, לא אשכנזים. אצל האשכנזים היו יושבים 7, כמובן, טוביה החולם. אבל אצל הספרדים קיבלו את זה בצורה פחות. מה שהיה בעיר העתיקה, רוב האנשים הצעירים היו אנשי מחתרות אצל ולח"י. בהגנה הייתי אני היחיד, ולכן הם באמת רדפו את האנשים שקיימו יחסים עם בריטים. הם אפילו עשו דברים נוראיים, הם שפכו חומצה וגילחו את הנערות שהלכו עם בריטים, זה ידוע. היו הרבה בנות שהלכו עם בריטים? לא. זאת אחת התחתנה, אבל היה בסדר. והייתה אחת שהייתה יצאנית, או שהלכה עם בריטים, ואיימו עליה וכן הלאה, וזה לא עזר. היא פשוט הלכה עם בריטים. תראי, יצאניות היו כל התקופות האלה, אבל היו בעיר העתיקה, מי שהלכה עם בריטי נחשבה למוקצה מחמת מאוס. והיא כזאת גם כן. איימו, אני זוכר שנכנסו למרפאה, אפילו לביתו של ויינגרטן, בטח את מכירה את הסיפור, וגזרו לה את השיער בלונדיני יפה, גזרו לה אותו בהתחלה, וזה לא עזר, אז גילחו אותה, וזה לא עזר. שפכו לה קצת חומצה על הפנים כדי, ואיימו עליה, והם פשוט, ויינגרטן היה האיש המוכתר, הבלתי מוכתר של העיר העתיקה, שבתוקף תפקידו הוא רצה לקרב בין יהודים לערבים, בין בריטים ליהודים, אבל העובדה היא שקצינים ביקרו בבית ושהו שם עם הבנות שלו, 3 בנות, זה לא מצא חן בעיני ההגנה ולא בעיני המחתרות האחרות. אז אני לא הבנתי, מה היה קשור, כאילו, את מי גילחו וכל זה, הבנות של ויינגרטן? כן, הוא האב וגם היו לו 3 בנות, והבריטים היו נכנסים, באים ויוצאים לתוך הבית שלו. הבית שלו, אגב, הפך מוזיאון היום בעיר העתיקה, והיום מטהרים, לא צריך לתת את שמו, אבל הוא נחשב בעיני הקהילה כאיש בוגד, שהוא מתעסק בכלל עם בריטים. זהו. אתה גם חשבת ככה? תראי, שוב, אני ילד, ודאי, איזו שאלה, איזו פטריוטיזם היה. הלאומנות של היום היא פסיק לעומת מה שהיה שם. לא, לאומנות איומה,
אז, מה זאת אומרת? כולנו פטריוטים. ללמוד אנגלית לא רצינו. חבל. כן, גם אני חשבתי, כולנו חשבנו שאסור. מה זה שנאנו בריטים? וערבים כמובן. ואותה בת דודה? את שמרה על קשר עם המשפחה אחרי ש... לא, כמעט שלא, ואני לא יודע מה קרה. תראי, עוד פעם, איש לא רצה לשמור קשר עם בוגדת במרכאות, כן? אבל אל תשכחי, היא לא הייתה בודדה. את יודעת שהרבה, כשהבריטים עזבו, הם עזבו עם כמה נשים. בדיוק מה שקורה בווייטנאם, מה שקרה בקוריאה, אותו הדבר. גם מפה בארץ עזבו והיו אהבות. זהו, היום מוות לערבים. גם ערבים היום קוראים. טוב, הכל חוזר על עצמו, אל תאמין. טוב, אנחנו נחזור עכשיו באמת להתחלת, כאילו כשהיית ילד וכשהמשפחה כאילו התבנתה בעיר העתיקה. אז סיפרת לי שהייתם 9 ילדים. אתה יכול לספר לי קצת על הבית שלכם? כן. תראי, קודם כל, שיהיה לך ברור, כל ילדה שנולדת במשפחה מזרחית היא עבד של המשפחה. לא חשוב מה גילה. האחות היה אח בכור, אחר כך האחות, אחר כך אני שלישי. האחות הזאת, המסכנה, מגיל, אני זוכר אותה, מגיל 5 אולי, היא לקחה חלק במלאכות הבית. היא עשתה עבודות שאימא שלי נהגה לעשות. גם כי אימא שלי גם עבדה. עכשיו, הילדה הזאת הייתה אמורה לקום בבוקר ולשטוף את הרצפות. היו תורנויות, אבל היא בעיקר עשה את רוב העבודה, לקחת, להביא. והדבר שאני לא אשכח אותה, מה זו פיילה, את יודעת? זו גיגית, מנחושת. עכשיו, מים זורמים לא היו. רחצה ממש הייתה כל בוקר, ידיים, פנים, צוואר, לפעמים רגליים בקיץ, זה הכל, אבל לא התרחצנו, לא התקלחנו. פעם בשבוע, אבל ביום חמישי בלילה, לכבוד שבת, היו מושיבים, הייתה גיגית הזו, בתוכה היה שרפרף. מימין היה פרימוס, שעליו רתחו מים, בפח, ועל יד זה פח עם מים קרים. הילד יושב, סבון כביסה, חופפים לו את הראש, ושופכים, מפשירים את המים, כן, קצת רותחים וקצת חמים, ושופכים. הוא יכול לצעוק, לצרוח, זה לא מעניין אותו. תעצום את העיניים, הסבון לא ייכנס לזה. ואז, והיא, האחות הקטנה הזאת, ואימא שלי, היו רוחצים אותנו, ואני לא אשכח, רוחצים ילד, זה סרט נע כזה. רוחצים ילד, מהר, עוטפים אותו במגבת, באותה מגבת כולם התנהגו, וזורקים אותו אל המיטה. ושם הוא מהר לובש והולך לישון. ככה, ילד אחרי ילד ברחצה כזאת, מדהים, תמונה. ואיך אתה הרגשת בזמן הזה, כשהיית ילד בתוך הסרט נע הזה? תראי, דבר אחד, תראי, ידעתי, אבל אני אומר ככה, ידעתי שאנחנו עניים, אבל עניים עם הרבה כבוד, מבחינה הזאת שאמא שלי לא נתנה לנו ללכת בבלועים, אפילו לא הזדקקה אף פעם לעובדת סוציאלית או לעזרה סוציאלית. במשך כל השבוע מעט מאוד מזון, בשישי שבת זה היה ממש לקבל את השבת. היום היחיד שאכלנו בשר, והייתה ארוחה של ממש עם דגים וכן הלאה. עכשיו, ידעתי מה המצב, אבל כשלכולם אין, אז זה הרבה פחות נורא. אם כי היו שם כמה עשירים כמובן, ואני הייתי תלמיד טוב יחסית לשכונה. ואז הייתי צריך להיות גם המורה של כל המפגרים למיניהם, לבוא עליהם הביתה ולעזור להם. המעניין הוא אז לבוא הביתה ולראות פתאום פירות על השולחן. או פותח את המקרר, מה שלא היו, לא היו מקררים, אני צריך להביא בלוקים כמובן. פתאום אצלו יש כן מקרר. חשמל לנו לא היה, אבל לא הוא כן היה לו, כי היה לו כסף להתחבר לחשמל. זה היה, אבל לא קנאה ולא שום דבר אחר. לרוב האנשים לא היה. אז איך הרגשתי? אחר כך ההרגשות הקשים היו כשעברתי, עוד הייתי בעיר העתיקה. למדתי, אני מדבר על שנת 46. סיימתי בית ספר יסודי והלכתי ללמוד בתיכון. ולא היה, ואז כשהגעתי לתיכון, לא היה לי מה ללבוש.
ולמדתי עם אנשים שלמדו בתיכון, לכולם היה כסף. מי למד בתיכון באותה תקופה? למי שהיה כסף לשלם שכר לימוד. ואני, לא רק זה, שנה אחר כך הפכתי להיות מדריך חגם. את יודעת מה זה חגם? חינוך גופני מורחב. זה מה שהיה גדנ"ע פעם. ואני הייתי צריך להיות מדריך כאשר החניכים שלי לבשו חקי, היו להם נעליים גבוהות, ולי לא היה. זה היה נורא. שם הרגשתי. או למשל, לא היה לי מעיל. או שהיה לי סוודר בלוי והייתי צריך לקפל את השרבולים להסתיר את הקרעים שלו בתיכון. אני מוכרח לציין רק, אבל לא הרגשתי שום קיפוח בחברה הזאת העשירה. זה היה, אני לא יודע, אני הוזמנתי לבתי עשירים וכו' וכו'. אבל פה אני מוכרח לספר לך סיפור בקשר לתיכון, אם זה מעניין. זה מאוד מעניין. אנחנו נגיע לתיכון. אם אתה חושב שתשכח, אז אפשר לספר את זה עכשיו. אז אני פשוט רוצה לחזור עכשיו לרחצה. הסרט הנע הזה שאתה תיארת, עד איזה גיל זה היה? שלא הרגשתי... לא, שאתם פשוט התקלחתם כל הילדים ביחד. עד איזה... לא היו מעזרים כל הזמן. עד שהעיר העתיקה נכבשה. אז עד גיל 16 אתם התקלחתם כל הילדים, בנות ביחד? עד אחר כך מה שקרה לי, הייתה לי תקופה מסוימת שנרשמתי, אם את יודעת מה זה ה-YMCA בירושלים. אז אני הייתי, זה היה כבר אחר כך, אני כבר הבנתי שזה לא יכול להיות שאני... אז נרשמתי שם בעיקר לא כדי לשחות או משהו, הייתה גם בריכה. וכסטודנט אז קיבלתי גם הנחה, זה היה נורא נחמד. הייתי הולך כדי להתרחץ. להתרחץ כמובן להתקלח. אבל בבית שם, אבל זה היה, שוב לומר לך, זה היה אצל כולם אותו הדבר. לא היו מקלחות. אני בטוחה, אני פשוט שואלת על כאילו הנוהל בתוך המשפחות, מה היה הנורמה אז, שהאם כאילו בנים ובנות התקלחו כולם ביחד עד גיל 16, או איך זה היה? לא, מה פתאום. אגב, שהמורה שהתקלחו ביחד לא היה, מה שהיה עם הגיגית, מהפיילה הזאת שאמרתי לך, אז כשאנחנו, הבנים נגמרו, אז הבנות לבד התקלחו, בסך הכל היו 3 בנות, 6 בנים, אז אנחנו היינו רוב כמובן. זהו, אבל לא התקלחו ביחד בכלל. אבל מה שכן היה, מה שקרה בכל, זה גם כן חוויות שאנחנו זוכרים. אל תשכחי, בעיר העתיקה, לא מה שעשו היום. כל הבתים היו חצרות, זה לא בית אחד. אתה נכנס לתוך חצר, ומן החצר מתפלגות הדירות, ויש גגות נהדרים. ואז עולים על הגג, ושם משחקים, בכל המשחקים שאחר כך אני יודע שבכל העולם שיחקו אותם, ברופא וחולה וכו' וכו'. אז זה היה. הייתה אווירה של שכונה ושל חצר. זאת אומרת, חצר בתוך השכונה. היו משחקים בחוץ, היו משחקים בפנים. אז איפה היה הבית שלך? איפה בתוך עירת? הבית האחרון היה ברחוב חב"ד. זה הרחוב שיורד משער ציון, והוא מיד הראשון שמאלה. והבית שאני זוכר, אלה 2 הבתים שאני זוכר, זה היה ברחוב בית אל, ממש ליד בית הכנסת של המקובלים, שנקרא בית אל. שם, אלה 2 הבתים שאני זוכר, שגרנו תקופה ארוכה. עכשיו, האמת היא שכל משפחה שמכבדת את עצמה באמת, היא חייבת לעבור כל שנה, שנתיים להחליף דירה. זה משנה מקום, משנה מזל. מוחרם קוראים לזה. אנחנו לא עשינו את זה, כי לנו לא היה כל כך הרבה כסף. כל הדירות היו בסחירות. ולכן כל הרוב היהודי שאומרים, הרוב היהודי שלנו, הבתים לא היו שלנו, זה לא נכון. הבתים היו של הערבים, אנחנו שכרנו את הבתים מהם. וזה מה שקרה. אז אלה 2 הבתים שאני זוכר, אני זוכר אותם בבהירות מוחלטת. אז תתאר לי קודם כל את הראשון שהיה ברחוב בית אל, גם את הבית, ואחר כך גם את החצר. עכשיו ככה, שוב, עולים במדרגות ושוב חצר. ממול יש לנו בית הכנסת, שמאלה אחר כך יש כמה דירות. עכשיו, דירה שלנו הייתה, והייתה עוד דירה אחת של משפחה בשם וזן, אני לא אשכח אותו, והיה שם נער שאביו היכה אותו, זה היה מכות, אתנו לא היכו בבית, פה ושם אמא שלי נתן לפליק, אבל אתנו לא היו מכות. אבל בכל המשפחות וגם בבית הספר היו מכות, פשוט זה היה דבר פשוט, אני לא יודע אם את יודעת, פעם הייתי,
כשהייתי במורה ודיברתי עם אבא על תלמיד, על בן שלו, שהוא מפריע, אז הוא אומר לי, למה אתה לא מרביץ לו? זה ברור. על כל פנים, מה שמעניין כאן, הילד הזה היה חבר שלי, הוא היה באמת עבריין. הוא אחר כך, ועבריין עד כדי כך שלימים, הבנתי שהוא אפילו עסק בנשק כנער, שהוא אפילו מכר לערבים, עד היום. אבל כל פנים, מהדירה שלו, וזה מה שמעניין, אפשר לראות חצר של אישה ערבייה, מדם, לא פחות ולא יותר, בשם מוניר. אנשים, ומוניר החזיקה בית בושת. ועכשיו, מהחלון שלו, זה למעלה חצרת למעלה, והיא למטה, היינו רואים את הבריטים נכנסים. לא ראינו יחסי מין, אבל היו שם כל מיני... והבריטים, וזה ידוע, הבריטים באים לעיר העתיקה, הם באים לבית הזונות. על זה לא מדברים הרבה, אבל אני זוכר, זה הדבר הנורא מזעזע, אני לא יודע אם מאוחר שנים אחר כך, הסתבר לי שהמציצנות הזאת קיימת ברמת אביב, מול חוף של תל ברוך שם. זה חוף של יצאניות. אני מדבר איתך על שנות ה-60, 70, 80. טוב, אז זאת הייתה החוויה. עכשיו, שם בבית אל ידענו את בית הכנסת. מעניינת, חוויה נוראית אחת, גם שאני זוכר. בן כמה היית בבית הזה? אני אגיד לך בדיוק, 10, אולי 9, 10, לא יותר. ואחת החוויות שם, אבי התפלל בבית הכנסת שם של הקולים, זה היה קרוב הביתה. ואני זוכר פעם, אני לא יודע מה קרה, יש מושג שנקרא מלכות. המלכות האלה היו ניתנות לאדם בבית הכנסת. פשוט היו לוקחים זרדים, ענפים, ומכים את האיש החוטא. מה אבי עשה, מה הוא התוודע על איזה חטא. בבית הכנסת אבי פושט את החולצה ומכים אותו על הגב. ואני רואה את אבי מוכה. ידעתי שזה טקס של דת, אבל לא ידעתי בדיוק מה. מה שמעניין רק, אלה מלכות שאני קיבלתי בכותב, בחדר הספרדי. פלקה. שוב חוויה בפני עצמה, הייתי בן 4, וכאן שלחו אנשים לחדר. רק בגיל 6 אפשר היה ללמוד. ואני למדתי בחדר, ואני כבר ידעתי לקרוא בגיל 4, 4.5. יום אחד, אני לא יודע, הפרעתי, ואז הרבי הזה, רבי יונה, לקח את הקורבן הזה שלי. אתה שוכב על הגב, מרים את הרגליים, ואז יש פה סד כזה. הרגליים למעלה, הסד. מחזק את הרגליים, אתה יחף. מה זה הסד? ואז יש לו שוט והוא מכה. עכשיו, המלכות יש 40 מלכות, על פי ברכה, שנקראת והוא רחום, יכפר, עוון, נושא, חן וחסד. עכשיו, אם העונש קל, זה רק 10 מלכות. חמור יותר, 20, אין 50, שימו לב. 30 או 40 מלכות, זה העונש החמור. עכשיו, לא העונש כואב. מה שקורה כאן, ילדים אכזריים, מסובבים, מקיפים את הקורבן הזה, וכולם צועקים, והוא, בומס, רחום, בומס. והילדים צועקים ומעודדים את הרבי שירביץ. ואז אחרי המלכות האלה קיבלתי רק 10, הלכתי למקום שלי, ובכיתי, כמובן, נעלבתי מאוד, בכיתי, וכשכולם הלכו הביתה אחרי 4, אני לא התעוררתי, אני פשוט נרדמתי, ושכחו אותי. ואז אמא שלי מחפשת כבר, ואז חליתי 3 שבועות, ואני זוכר חום נוראי. פשוט אני אומר, ילד בן 4 אולי, והיא רבה עם אמי, הוא לא ילך עוד לחדר, הוא ילך לגן של חיה, וזה מה שקרה באמת. העבירו אותי מהחדר לגן של חיה, וזה עולם אחר. אז 2 שאלות בקשר לזה. קודם כל, מה עשית שקיבלת את 10 מלכות? אתה זוכר? מה עשיתי? בכיתי והלכתי למקום שלי, לחדר, ושמתי יד על הראש, בכיתי ונרדמתי, ושם שכחו אותי. זה לא השאלה.
עבור מה קיבלת את ה-10? אני פשוט פטפטתי עם מישהו. הרי תראי, מה היה קורה כאן? הלימוד היה לימוד של הכיתה כולה. היה לוח, מה שכן שיטה אנליטית, היום אני יודע שאני כשיטה אנליטית, אבל יש כל האותיות, כל אות יש לה כל התנועות. ואז אתה צועק, א' קמץ, א' פתח, א' סגול, וככה אנחנו צועקים. אחרי שעשינו את כל, ידענו כבר את כל התנועות, בא, וכו', אז אתה מתחיל להרכיב את ההברות למילים. ואני הגעתי שם, הייתי שם לפחות 1.5 שנה בחדר, אני כבר ידעתי לקרוא. המעניין הוא, כשאחר כך אבי הביא אותי לבית הספר ואמר למנהל שהוא תכניס אותו לכיתה ב' כי הוא יודע לקרוא, באלף רק לומדים לקרוא. אז הוא אמר, בסדר, נבחן אותו. והוא אמר, זה ספר כזה עם ציורים, דנה כמה, אני יודע מה ש... אתה מצחיק אותי, אני קורא ספר בראשית, אתה. ובאמת השתעממתי אז בבית הספר, לקרוא לא הייתי צריך בכלל. ולכן כל פעם קיבלתי פרס על הקריאה וכו' וכו'. אבל לא ידעתי, אבי צועק עליי, מה עשית? למה לא באת? למה לא קראתי? באמת, מה אני אקרא? אתה לא יודע לקרוא? אני יודע לקרוא. אז ככה שקריאה אפשר ללמד גם בגיל 4. איזה מקום זה היה? כאילו אמרת שאתה... החדר, זה נקרא אצל וקנין, תכף אני אגיד לך, זה נקרא, את יודעת איפה, יום זה רחוב משגב, מבית אל, אתה הולך לבתי הכנסת, יש 4 בתי כנסת, ואחר כך יש בית כנסת בית אל, ואז בסמטה הזאת של בית אל, מה שמרחוב, יש קטע שמות חדשים. שם אתה עובר את החוש, זה היה בדיוק מקום שקברו במלחמת השחרור את הקורבנות, כאילו איפה לקבור אותם. אחר כך העבירו אותם אחרי 67 להר הרצל. אבל שם זה היה החדר. אני זוכר אותו טוב מאוד, עלייה במדרגות וכו'. כמה ילדים היו? בחדר? המון. אל תשכי, לא היו שולחנות, היה שולחן מאורח כזה, וספסל מאורח כזה. זאת אומרת, ישבנו זה ליד זה, זה לצד זה. ואם אני יכול לומר, היו לפחות, שילמנו, אבי שילם לרבי הזה כדי ללמד אותנו. אני חושב אם לשפוט מינימום 20 ילדים לפחות. אבל שוב, לימוד היה לימוד משלב, כולם צעקו וקראו, צעקו וקראו. והיום כשאתה חושב על הלימוד הזה, אתה חושב, מה אתה חושב, ואם אתה חושב שזה תרם לך? מה זה גרם לי? תרם לך, האם זה תרם משהו? כן, אני רוצה לומר לך דבר אחד. העוני וכל הילדות, אין לי שום רגשי קיפוח, כאילו הייתי דפוק והחברה פגעה בי, נדה. להפך, זה גרם לי לכך שמאז, בתוך העיר העתיקה, פיתחתי לא רק אני, כולנו. רק בהבדל אחד, אנשים יצאו לעבודה מוקדם ואני לא יצאתי לעבודה מוקדם. זה חישל, אני עבדתי מגיל כיתה ג' או ד'. זה מדהים. כדי שתביני מה זה לעבוד, אני הלכתי לחנות מכולת. הייתי צריך לעזור שם. הלכתי בבית הכנסת, אני לא יודע אם את יודעת, ילדים היו מהווים מעין מקהלה לימי זיכרון, ירצייט כזה, לא ירצייט, היו הולכים לבית של הנפטר, ואומרים פרקי תהילים, כילדים. היינו מדקלמים כל מיני. ואז קיבלנו לכל ביקור כזה מיל. אתה יודע מה זה מיל? זו אלפית לירה. כדי שתדע מה זה אלפית לירה, יש לה ערך. זה נורא מעניין, בארצות הברית עד היום אתה מקבל עודף סנט. למרות שהאינפלציה וכו', אתה עדיין לסנט יש ערך. ברגע שלנו זה 10 אגורות היום, זה אומר לך מה הערך הזה. על כל פנים, ואז אני עבדתי בכל מקום. אחר כך ידעתי כמה מילים באנגלית, אני הדרכתי תיירים, היו באים בריטים לירושלים, כי בכל זאת זה ישו וכו' וכו', והייתי אומר להם כמה משפטים באנגלית, ואז הכי נחמד היה להדריך את האוסטרלים. הם היו חמודים, למה? כי האוסטרלי כזה היה עושה צ'ק, הוא מעיף ברחוב, שילינג, את יודעת מה זה שילינג? 50 מיל,
ואז הייתי צריך להתנפל. אז הייתי מדריך את התיירים. This is the walling wall, this is the wall of סולימן טורקי. כל משפטים באנגלית משובשים, וזאת עבודה. אחר כך עבדתי אצל סמרטוטר. אני מדבר איתך הכל בבית ספר יסודי, שהוא היה, מה שקוראים היום, מחזור באותה תקופה במלחמה, לא היו בדים, הוא היה עובר ממתפרה למתפרה, מביא את כל השאריות, ואני הייתי ממיין, צמר, כותנה, מה למכור, זה היה מדהים, הוא נתן לי את המפתח של המחסן, אפשר עכשיו, לא היה שם סמרטוטים, איש מקסים בשם יהושע, דוגמה, היה תענוג פשוט, אחר כך ראיתי אותו יותר מאוחר, אבל בזמנו עבדתי איתו וקיבלתי כסף. ככה פרנסתי את עצמי עוד שנים אחר כך. בעצם מאז עד היום אני עובד. אז ככה שאין לי שום רגשי... לא, אני באמת התכוונתי על צורת לימוד בתוך החדר. לגבי החדר. דרך אגב, אני אמרתי דבר אחד, כשאני לימדתי אחר כך הוראת הקריאה, אני הבאתי את הסיפור הזה, להראות שאפשר גם כך. זאת אומרת, היום למדים לפי שיטה מה שקוראים אקלקטית, אבל אני אומר, אין שיטה טובה או רעה. יש שיטה שמתאימה למישהו או לא מתאימה לו. זה הכל. וכל התיאוריות, לדעתי, הן פסולות כי אתה לא מתאים אותן לאדם מסוים. ולכן אני אומר, לפעמים קרובות, ואחר כך מעניין שכשלימדתי הייתה לי פעם כיתה, פתאום הדבישו עליי כיתה ב' ג' שלא הייתי, והיו ילדים שלא קראו אפילו כיתה ב' או ג', ואז עברתי לשיטה שאני למדתי בה, השיטה האנליטית הזאת, וזה הלך. אז אתה סיפרת שאבא שלך שילם עבור החדר הזה, וגם אמרת שבאמת... מעט דרך אגב, לא הרבה, זה לא מחירים של היום. זה מעט מאוד. כן, רציתי לדעת אם זה היה רגיל לפי זיכרונך, שאנשים שהיו באמת עניים כפי שאתה תיארת, גם שילמו לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר. לא, אל תשכחו דבר אחד, המדינה לא קמה ב-13 מאי 48, הייתה קיימת הרבה שנים לפני כן. היו כל המוסדות בעצם. הרי החינוך ניתן על ידי הוועד הלאומי. הייתה סוכנות יהודית, וקרן קיימת, וקרן היסוד, והיה עיתון דבר, והיה בנק הפועלים, והמוסדות בישראל היו. לכן כשהמדינה קמה, כל התשתית הייתה קיימת. אז זה לא, בוא לא נגזים כאילו המדינה קמה מאפס, זה לא נכון. אבל אני שואלת איך המוסדות האלה השפיעו עליכם, כי אתה אומר שאבא שלך היה צריך לשלם לבית ספר. לא לבית הספר, רק לחדר הזה, כי זה היה מחוץ, אבל שם לא שילמנו שום דבר. פה ושם היה לנו, דרך אגב, מה שהיה כאן לפעמים היה טיול של בית ספר, אז היינו צריכים לממן את הנסיעה. פה זה סיפור מעניין, דרך אגב. הייתי בכיתה ד' והיינו צריכים לנסוע לים המלח, לטיול. ואריאל, המורה אריאל, אני לא נרשמתי, לא הבאתי כסף, הייתי צריך לתת 25 מילים, 25 אלפיות לירה סטרלינג לטיול. באתי לאבא שלי ואמרתי לו, אבא, אני זקוק ל-25 מילים. אבי היה חייט, אז הוא אמר לי, באמת משפט שאני כל כך כואב אותו עד היום, אומר, יא אבני, אין לי. ואז אני אומר לו, ברוב חוצפתי, ילד בכיתה ד', אז למה אתה מביא כל כך הרבה ילדים? ואבי אף פעם לא הרים יד, זאת פעם ראשונה. הוא היה מאחורי מכונת התפירה, ואני הייתי ככה, כשביקשתי, הוא קם קצת, ופתיק נתן לי סתירה. היא לא כאבה, אבל הבנתי שעשיתי טעות. ואני, באמת, אחר כך אני פיציתי אותו על ימין ועל שמאל, בגלל המשפט הזה שאמרתי, איזו זכות יש. אבל אמרתי, ואז באתי לאריאל, המורה, ואמרתי, אני מצטער, אני לא יוצא לטיול, אין לי כסף. הוא אומר, מה זאת אומרת? עכשיו שימי לב, אני הייתי הכתבן. כתבתי את העלון של הכיתה. היה צריך לכתוב עלון בבית הספר ולתלות את החיבורים. והוא אמר, לא, אתה תצא לטיול בלי לשלם. זה היה, איך קיבלנו? הנה דוגמה, פה קיבלתי טיול. בסדר, שמחתי מאוד, והלכתי לטייל, ואז כמובן כתבתי עלון.
אף אחד לא כתב. אז היינו צריכים לכתוב כל פעם את העלון וזה. אז היה עלון של בית ספר על הטיול, וזו דוגמה אחת. זה לא היה, היה מעט, אבל את המעט שהיה, אם היא השאירה אותו, למשל, חולצה אחת לבנה צריכה להיות חגיגית, או זוג מכנסיים. השאר... אז כל הילדים למדו אצל חכם? לא, עכשיו תראי מה שקורה. ילדים למדו מכיתה א', בכיתה א' היו נניח 40 ילדים. עכשיו אתה מדבר על יותר מאוחר. לא, אבל אני מדברת עכשיו רק אצל החכם, כאילו בגן הזה. כן, לא, כל הילדים למדו? לא, מה פתאום? ילדים היו בבית. כל הילדים במשפחה שלך? במשפחה שלי היו רק אחי הגדול ואני שלמד. למה? אחי למד במקום אחר. אחר כך כבר הילדים היו עוד קטנים יותר. וגם כשהם גדלו כבר לא היה צורך בזה, הם הלכו כבר לגן. אחרי שאני הייתי כבר בגן, כבר לא שלחו יותר לזה, הלכו גם לגן של חיה, עולם אחר לחלוטין. ומה היה בגן של חיה? הכל, מה שהיה, את רואה היום גן, את מכירה את ביאליק? טוב, צפיח, סיפור אתה מכיר את ביאליק אולי? אתה זוכר אותו שהוא תמיד מדבר, הוא היה בחדר אצל הרבי. אצל הרבי, ושם היה לוקש. והוא תמיד במקום ללמוד א' ב', היו מראים לו א', אז הוא אומר, מה זה? אז הוא אומר, עשל ושני דליים. אז כמובן, או לפעמים היה מסתכל על למד, מה זה? הוא אומר, זאת חסידה שעומדת על רגל אחת. ואותו, הוא סבל מאוד ביאליק בחדר הזה, ואז העבירו אותו לחדר אחר של רבי מאיר, שעכשיו טיילו בשדות, והוא היה אותו הדבר, זה לצאת מעולם של חושך, ואל תשכחי, זה מן הבוקר, עד 4 אחרי הצהריים. פה באים לגן, נקי, הגננת מחייכת, אנחנו לא לומדים תורה, אנחנו עושים יציאת מצרים בהמחזה. איזה כיף, זה עולם אחר. אור, נקי, מצבעים, קוביות, פינת בובות, ילדים וילדות. גן אמיתי. וגם שם היה צריך לשלם? חינם. הכל, לא היו פה, אני מוכרח לומר לך, כי אנחנו, היום אני כבר יודע, אז לא ידעתי מה זה, אנחנו זו שכונת טעונת טיפוח. זה מה שבגין רצה לעשות בזמנו, לעזור לחלשים ולשפץ את השכונות. והוא השיג הרבה, הבנתי שאנחנו היינו השכונה הבעייתית, ואז שלחו את המתנדבים וכו' וכו', מוכר לך. אבל אז לא ידעתי, אבל קיבלנו את זה. אז מי הייתה החנה הזאת? מאיפה היא הייתה? עד מה? מי הייתה החנה הזאת של הגן? אתה יודע מאיפה היא הייתה? על הגן? מי שהייתה הגננת, אני זוכר אותה, היחידה שאני זוכר אותה, חיה. ג'ינג'ית חמודה, שהיא נעלה את הגן. הייתה לה גם איזו עוזרת שם, אבל כן, אני זוכר אותה מצוין. אתה זוכר מאיפה היא באה ומי מימן כן, אותה? כן, היא לא גרה בעיר העתיקה. היא באה מן העיר. עכשיו, אם היא הייתה מתנדבת כמו אחרים, אין לי מושג. אני לא יודע, כי ידעתי רק שהייתה נחמדה. נחמדה, תשמעי, לטף, לזה, לא הפרענו בכלל, היה זה עולם אחר. אבל זהו, אני זוכר שפגשתי אותה אחרי המלחמה, אחר כך, אחרי נפילת העיר העתיקה, פגשת פעם אחת בעיר, והיא זכרה אותי ואני זכרתי אותה, וזה היה נחמד מאוד. אז בוא נחזור באמת לבית הזאת ברחוב בית אל. התחלת לתאר לנו אותה, אבל אתה יכול לתאר את הבפנים של הבית? כן. איך אתם גרתם? אל תשכחי דבר אחד, עוד פעם. אנחנו גרנו הרבה נפשות בדירה יחסית צפופה. בעיקר כשאני זוכר ברחוב חב"ד בעיקר, אבל גם שם. לא הייתה מיטה לכל ילד. אז ככה, אם הייתה מיטה, אז ישנו לפחות 2. מה שקוראים ראש וזנב. זאת אומרת, אחד כאן עם הראש, שני כאן עם הראש. או היו, כשלא היה מקום גם בדירה אחרת, היו מזרנים על המיטות. בלילה היו מורידים את המזרנים וישנים על מזרנים על הרצפה. זה מה לכן זאת הייתה צורת שינה. לא היה את החדר, לא רק זה. בדרך כלל בדירות כאלה היו חדר גדול או 2 חדרים גדולים. 3 זה לעתים לדירות. אז לכן הייתה צפיפות.
אבל הסתדרנו. זאת אומרת, הדברים היו מאורגנים. לא, ידעת, אתה ישן כאן, אתה ישן כאן, ולא היו מריבות, לא היו שום דבר מיוחד. היו מריבות שמישהו דחף את השני במיטה, אבל כן. איפה אכלתם? איפה עשיתם שיעורי בית? איך הסתדרתם? עכשיו, קודם כל, לא היה חשמל, אל תשכחי. לא מים זורמים ולא חשמל. הייתה הששית הזאת, אני הייתי משתדל להגיע מהר. עכשיו, הששית הייתה מונחת במרכז השולחן. היה שולחן אחד ארוך, ולפעמים כשהיה צפוף ולא היה שולחן, אז ישבת וחטפת על הברכיים. אבל היה, במקום מסוים השולחן היה קבוע, גדול, הששית הייתה מונחת באמצע, והיינו מכינים שם שיעורים בערב בעיקר. לפעמים, אבל אחרי הצהריים לרוב שיחקנו בחוץ ושיחקנו בחצרות, לא בבית, לא היינו בבית. בית לא היה מקום למשחקים, כי לא היו בו משחקים. אז זאת הייתה הששית, ושם הכנו שיעורי בית. כל אחד, אני השתדלתי להיות באמצע כדי להיות קרוב לששית הזאת. עכשיו הששית זה סיפור בפני עצמו. היא עובדת על נפט. יש פתילה. עכשיו כל פעם צריך להרים את הפתילה כדי שהאור יהיה חזק יותר. עכשיו, אם הששית מלוכלכת, מפויחת, צריך לנקות אותה. בוא נחכה שנייה, רק יש הרבה רעש. אוקיי, בוא ננסה, אם אתה יכול להתחיל עוד פעם על השישייה. על מה? על השישית הזאת? על השישית הזאת, המנורה? כן, הששית הייתה במרכז החדר. אני יכול להשתיק אותם. לא, תכף תשקט, בדרך כלל פה שקט. כן, בוא ניתן להם לעבור. לא, בדרך כלל זה שקט פה יחסית לשכונה. כן. אז אנחנו היינו עכשיו באמצע לדבר על הששית והששית בבית, אם אתה יכול להמשיך. כן, והששית הייתה במרכז, הבעיה הייתה תמיד המריבות הקטנות, היה כשהששית מתפייחת, מפויחת, צריך לנקות אותה. זה לא פשוט, זה להכניס סמרטוט לתוך הששית ולנקות. וזאת הייתה הנקודה. אחר כך מי יחליף את הפתילה, או מי צריך לקצץ בראש הפתילה כדי להוציא את החלק השרוף, כדי שהפתילה תעבוד. אלה היו הוויכוחים, נורא לא אהבנו את זה. ואז כשהנורא מפויחת, זה ריח לא נעים של נפט וכו'. אלה היו המריבות בין מי תורו של מי לעשות את זה. אמא שלי בשום פנים לא רצה, ברור שאחד הילדים עושה. היה משטר דרך אגב, של חלוקת תפקידים. הייתה חיה, בעיקר הבנות כמובן. אז זה סיפורה של הששית, ולכן רכשתי אותה, מצאתי אותה בשוק פעם, קניתי אותה. מה באמת היה התפקידים שעברו בין הילדים, ומה אתה היית עוד צריך לעשות? כן, עכשיו קודם כל ככה, אמא שלי הייתה די דומיננטית, ידעה מה היא רוצה, וזה היה ברור, היא למשל קניות, הבאת בלוקי קרח, לרדת, החלבן היה מגיע, לא קנית בקבוקי חלב, חלבן עובר, ערבי בדרך כלל, יש לו חלב, עכשיו יש לו, אתה רוצה כמה ליטר, חצי ליטר וכן הלאה, אתה בא עם הכלי שלך, הוא מוזג לך, ואתה עולה עם החלב, חלב טרי, אז להביא חלב, ללכת למכולת, להביא קרח, לעזור בניקוי רצפות, אלה תפקידים. עכשיו, לדעת שאת הבגדים המלוכלכים וכן הלאה אתה שם במקום מסוים, לא היה, כי הכביסה נעשתה בחצר הקטנה שם שאפשר לעשות, בחצר ממש. ואיך בחצר? לא מכונת כביסה, פשוט יש דוד על פרימוס, מים רותחים עם סבון, מכניסים את הכביסה פנימה, ובמקל הופכים בכל פעם. מה שהמכונה עושה, עושים ביד, וזה פף. וזה קשה וזה כבד, בעיקר עם הסדינים, לקחת ולהפוך את הכביסה. ואחרי שכביסה בתוך הסבון נקייה, מעבירים אותה לדלי אחר, למכל אחר, חביית, ושוטפים אותה, ואחר כך לתלות, ואחר כך לגהץ, ואחר כך לקפל. אלה תפקידים של הילדים. את העבודה הקשה עשתה אימי כמובן, בשלי, אבל אלה תפקידים של הילדים.
וילדות גם, הילדה בעיקר, האחות הגדולה, הייתה גם מכינה אותנו הקטנים לבית הספר, אם צריך לסרק אותנו, לקט אותנו, להלביש, לא יכול. התפקידים היו לכולם, זה היה ברור. מה היה התפקיד שלך? התפקיד שלי, שוב, קניות, להביא קרח, מכירה את הבלוקים האלה. לא היו, יש מקרר, אבל אין חשמל. עכשיו, בתחתית המקרר יש ארגז קטן, אתה לוקח את הבלוק של הקרח, אתה מכניס פנימה, וסוגר את המקרר. המקרר מתקרר בגלל בלוק הקרח. עכשיו, הבלוק הזה נמס במשך הזמן. בדרך כלל חצי יום, ואז הוא נמס, נשפך לתוך מכל אחר, צריך לרוקן את המים, ואחר כך להביא בלוק חדש, לא בלוק, חצי בלוק, רבע בלוק, תלוי בכסף. זו דוגמה אחת לגבי הדברים האלה. עכשיו, הייתה תקופה שבכלל לא היה מקרר, אז בכלל זה היה דבר, היו קונים באותו יום, מבשלים באותו יום, אוכלים באותו יום. אז עכשיו ללכת לקניות, למכולת, זה מה שאני עשיתי, להביא את החלב. זה היה תפקידי, ואל תשכחי, אני גם עבדתי, אמרתי לך, לכן היה לי מעמד אחר לגמרי. אגב, את הכסף הייתי נותן לאמי, אמי הייתה שומרת לי, ובכסף הזה הייתה קונה לי בגדים. בגדים, עד כמה שאספתי. אז זה גם הכסף שקיבלתי מבית הכנסת, וגם כסף אחר כך שעבדתי. בית כנסת? למה? מה עשית שם בבית כנסת? הלכתי בימי זיכרון כאלה, כילד, הייתי נער מקהלה, במרכאות. היינו הולכים והיינו מתפללים, ואז כל פעם שהלכנו לתפילה כזאת, קיבלנו מיל. הגבאי היה משאל לשמון, נותן לנו מיל לכל אחד, ואת זה הייתי מביא לי. או תיקון. ואם אנחנו כבר מדברים על העבודות שלך, איך עלה לך הרעיון לעבוד עם תיירים? איך עלה לי הרעיון לעבוד? עם תיירים. אני לא יודע, כי היו באים כל מיני זה, והיו שם, הייתי שומע, לפעמים הקבוצות היו מגיעות עם מדריכים מקצועיים, ואני קלטתי מה הם אמרו. ואז כשהייתי רואה קבוצה או כמה תיירים, לפעמים היו ילדים אחרים שהיו סתם מבקשים, כמו שנטפלים גם היום לתיירים, מבקשים כל מיני דברים. אני במקום לבקש, הייתי אומר להם, תראו, בואו אני אקח אתכם ל-Walling Wall, כן? זה מה שידעתי, לא ידעתי את המילה, ש-Wall זה קיר בכלל. אז עלה לי הרעיון פשוט לחכות את מדריכים מקצועיים, וזה. לא עשיתי את זה כמקצועי, בעיקר פתאום קבוצה, 3-4 חיילים, אז אני נטפל עליהם ואני אומר להם, והנה, אני כבר לא מבקש, אני מוכן להציע את זה. כמובן, הם ראו מהר מאוד שלדבר הרבה אני לא יודע, פטרו אותי, הם היו בסדר. מאיפה למדת אנגלית? לא למדתי, קלטתי פשוט, אני רוצה שתביני למה כדאי ללמד שפות בגיל צעיר. אמי למשל דיברה ספרדית, לדינו, על בוריה. אני קלטתי והיא תמיד, למה רציתי לקרות מסיבה פשוטה, כל הסודות נעשו בשפה אחרת. והיא דיברה עם השכנות שלה. את מכירה את בוסטן ספרדי של זה? לא מכירה? של נשיא המדינה, של יצחק נבון. על כל פנים, שם יש כל ההוואי הספרדי הזה, הוא מעניין ונחמד. ואז היא דיברה, ואני קלטתי. במשך, עד גיל 20 ובערך ו7 ו6, יצאתי לשליחות בחוץ לארץ, למדינה דרום אמריקאית, מתוך הנחה שאני יודע ספרדית. אני באתי עם הלדינו שלי, שלא דיברתי בחיים, לאמריקה הדרומית, וכמובן יש הבדלים, אבל מהר מאוד קלטתי גם שם את השפה, ויכולתי לדבר. בזכות הלדינו הזה, זה נורא מעניין. אז זה בקשר לשפות. אז אותו דבר, קלטתי פשוט משפטים מפי המדריכים. מדריכים מקצועיים. הייתי מזדנב, ואז דקלמתי את המשפטים בלי לדעת מה זה אפילו. איזה שפות כן דיברת בשנים האלה? אחר כך כבר מה שקרה, זהו, בבית ספר ערבית ידעתי גם מהרחוב. שוב, לא דיברתי ערבית, אני לא מדבר מרוקאית, יש לי רק אח קטן שמדבר מרוקאית, אני לא,
אבל אני מבין מרוקאית. זאת אומרת, שוב, מתוך שמיעה. אבל בחיים לא דיברתי. את יכולה לדבר איתי, אני לא אענה לך במרוקאית, אני אענה לך בעברית, אבל אני אבין מה שאת אומרת. אז אמי דיברה מרוקאית לעתים רחוקות, סבי בעיקר דיבר, ואז גם שם קלטתי את השפה. אחר כך, כשעמדתי בתיכון, למדנו ערבית עם יצחק בלאום, המפורסם, שאמרנו שהוא משדר בכל ישראל. שוב, אני מדבר בטח לפני קום המדינה. למדתי ערבית ספרותית, כאשר שנאנו ערבים, אבל אני בכל זאת למדתי. שוב, לומר לך בכיתה מה שקרה, אתה מתחיל עם 40 תלמידים, בסוף נשארים איתו 5, 6, אף אחד לא רצה ללמוד, זה היה נורא. בתיכון, למדתי שם, אז דיברתי ערבית, זאת אומרת לא, אני יודע קצת ערבית ספרותית, אני קורא, כותב קצת. אנגלית למדתי, בעיקר מפני שעבדתי אצל משפחה אנגלית. כשהייתי בתיכון הכיתה הראשונה, כיתה ט', עבדתי בניקיון אצל משפחה אנגלית כל אחרי הצהריים. ושם הם דיברו רק אנגלית. לא הייתה לי ברירה, בתיכון למדתי אנגלית. אז ככה התחלתי. אחר כך ספרדית, ערבית, אחר כך פה ושם הייתי בקהילה דוברת גרמנית, קצת גרמנית אני מדבר, מה זה? לא יידיש, אבל מעט. אתה עכשיו סיפרת שאתה עבדת אצל משפחה בריטית, זה היה בזמן שעדיין גרת בעיר העתיקה? לא, כן, הייתי הולך, בזמן שגרתי בעיר העתיקה, הייתי קודם כל נוסע, הייתי הולך ברגל, כי לא היו לי 5 מילים לנסיעה, הייתי הולך ברגל לסמינר, לבית הספר התיכון, לומד שם. אחרי הלימודים הייתי הולך לבית, הבית היה לא רחוק מהסמינר ברחוב המלך ג'ורג', קינג ג'ורג'. תוך דקות הייתי בבית שם, הבית היה מבולגן, עם כיור מלא וכן הלאה, זוג זקנים בגמלאות בריטים. הוא היה במקרה יהודי, אבל הם היו בריטים שם, ואני הייתי בא ומנקה את החדרים, שוטף וכן הלאה, ושם היה להם בן שהוא מורה לאנגלית גם כן, אז בין השאר, הוא לימד אותי אנגלית, אני למדתי וקיבלתי 3 לירות לחודש, המון כסף. כך יכולתי לממן לימודים או ספרים או הרבה דברים. ושם עבדתי. דרך אגב, מה שמעניין, שוב, לומר לך, את יודעת מה זה 5 o'clock tea? אפילו כשמכתירים את המלכה, מפסיקים את הטקס של הכתרת המלכה, 5 o'clock tea, ב5 הולכים כולם לשתות 5 o'clock, זה הבריטי. אתה בריטי? אז שם היה דבר כזה, כל פעם היו באות חברות של אישה זקנה, אגב, הייתה אני חושב בת 80, היא הייתה יום יום מתקלחת במים קרים, לא מתקלחת, באמבט של מים קרים, יום יום, חורף, קיץ וכן הלאה. האורחות שלה היו מגיעות, ואז פה למדתי את המושג מה זה בוי, מה זה משרת. והיא הייתה מביאה אחר כך את העגלה אליי, בעגלה הייתה עוגה עם תה, אינגליש טי כזה, ושם במטבח אני הייתי אוכל. היא הייתה נחמדה מאוד, אבל חביבלה, זה מקומך במטבח. טוב. אתה אמרת קודם שאתה שונא את הבריטים, אז איך היה בשבילך לעבוד איתם בבית? הם לא היו, כן, אבל הם נשארו פה בארץ. לא שנשארו בארץ, הם היו בגמלאות. אני התפרנסתי, הם היו נחמדים מאוד, אבל הם היו מבוגרים. וגם בן היה כבר מבוגר. זה לא הבריטי, מה שקוראים, צנחנים שהיו כאן, כלניות קראנו להם, זה מוכר לך. אז לא, פה לא היה שום קשר. אבל את הבריטי, לראות את החייל, את השוטר הבריטי, את החייל. אבל תדעי לך, הם היו אנושיים מאוד לגבי ילדים, עם כל מה שאומרים על הבריטים. הלוואי שצה"ל היה נוהג כך באותה צורה. כשאני תפס אותי בריטי מדביק כרוזים של ההגנה, אז הוא החרים את הדברים, שפך, אבל לקח אותי, נתן לי כמה מכות בטוסיק ושלח אותי, הוא לא לקח אותי לבית כלא. כילד, כן? אני מספר איתך על 13, 14, לא עצרו ילדים. אז, אבל שנאה הייתה. כי דיברנו על עצמאות, אל תשכחי. כל בוקר נפתח במסדר בוקר בבית ספר, עם שיר.
פנינו אל השמש העולה, דרכנו שוב פונה מזרחה. כן? אז כל שירים לאומניים שאני רק חושב עליהם עכשיו, את רואה, זה פשוט מצמרר היום, אני חושב. אבל אז שרנו אותם, זה שירים פטריוטיים, שירי מולדת. כל בוקר נפתח בשיר כזה, ואחר כך נכנסנו לכיתות. זהו, זה ברור לך. למה זה מצמרר? למה מה? למה זה מצמרר? לא הבנתי. למה זה מצמרר? אמרת... מצמרר מסיבה פשוטה, מפני שאני... כל לאומנות מצמררת. הרי היא מובילה למשהו. אני חי היום במצב הזה במזרח התיכון. אני רואה את הלאומנות הישראלית, מצד אחד, הנה, בת ים כאן, למשל. מוות לערבים וכו', לא להזכיר דירות לערבים וכו', בנות ישראל לישראל. כל לאומנות מובילה לדברים לא צודקים ולא טובים ולא יפים ולא הוגנים, לא מוסריים, מה שאת רוצה. אז לא ידענו את זה, אבל זאת הלאומנות. באותה מידה הייתה לאומנות ערבית גם באותה תקופה. אבל השירים הפטריוטיים האלה, תראי, תקחי לך משפט כמו, נלבישך שמלת בטון ומלט, הרי מזעזע, היום אני חושב. מה זה בטון ומלט להלביש את מדינת ישראל? וזה מה שקורה הנדל"ן היום, תשימי לב ותראי, מלבישים את המדינה הזאת בבטון ומלט. אז, אבל זה היה כאילו בנייה של ישראל וכן הלאה, התיישבות. זה מה שהיה, אבל לאומנים היינו מאוד. ודיברת עם זה עם המשפחה הבריטית? לא, על הדבר הזה לא, שום דבר לא הייתה שאלתיה. גם לא יכולתי לנהל איתם שיחה. חוץ זה, היה לי מקום מוגדר, היו נחמדים, חייכנים, אדיבים, אבל זה ברור, אני משרת. אני הבוי, אני המייד. אין מה לעשות. אבל קיבלתי את זה בהחלט. מעמדות, אין מה לעשות. אז בוא נחזור באמת קצת אחורה, ומתי שהתחלת את הלימודים, אנחנו סיימנו עם גן חנה, והתחלת לספר לנו קצת על איך היה בלימודים ביסודי, אבל אם אתה יכול לתאר קצת את איפה למדת וקצת יותר על זה. בית הספר היה נקרא תת הספרדים, תלמוד תורה הספרדים. זאת אומרת, כולם למדו שם. עכשיו, לא היו אשכנזים. זה מעניין. שהיו שם, כל הרוב היהודי התחלק בצורה ברורה מאוד. החלק הספרדי והחלק האשכנזי. מלחמת עולם בינינו. להיות אשכנזי היה אלבון דרך אגב. וואו, ודאי. את לא יודעת מה זה, כשהתחתנתי עם אשכנזייה, אחר כך השתגעת? מה, לא יכולת לקחת את ספרדיה נחמדה? ודאי, להיות אשכנזי זה היה... אנשים שכחו את זה כאן. ספרדים, האשכנזים שם, בתי הכנסת שלהם היו מלוכלכים. מה זה מלוכלכים? לא החורבה, אבל היו הרבה שטיבלים כאלה. והם אכלו שם והכל, וזה לא היה כמו בית הספר הספרדי, בית הכנסת הספרדי, נקי, מצוחצח, לא הלכו. שם היה, החצר שלהם הייתה צפופה מאוד, ולכן הם, לפעמים היינו נלחמים בין ילדים ספרדים ואשכנזים גם כן. היו שירים כאלה, כל מיני אנטי-אשכנזים. מה למשל? אשכנזי בך חוטו, רסו בטביך, משהו כזה. שימו את ראשו לתוך התבשיל, כאילו, משהו נוראי. זה ידוע, לא היה... אחר כך, דרך אגב, היה גם עוד דבר, בזמן המלחמה, כשפרצה המלחמה, הם היו, חלק הגדול היה בבית כנסת והתפלל. מעטים השתתפו ממש במלחמה, היו גם דתיים, אבל רובם היו בבתי הכנסת. אתה מתכוון לאשכנזים שאמרת? אשכנזים בעיקר, כן, הם היו באזור, שוב באזור שלהם. הספרדים התרכזו בבתי הכנסת הספרדיים, 4 בתי הכנסת, שם היה מקום גם מוגן מפני ההפגזות של הירדנים. אבל זה היה, לכן מה שקרה פה, בזמן הלימודים האלה, אנחנו למדנו בתת הספרדים. עכשיו ליל... כן. אנחנו פשוט נעצור כמה דקות, כי אנחנו צריכים עכשיו להחליף קלטת, ואז אנחנו נחזור לשמוע עוד על התת הספרדי. אפשר להכין לך משהו? אפשר להכין לך משהו?